והמון אנשים טובים מהרבה ארגונים מכל העולם מנסים לעזור לתושבים של האיטי, כולל ילדה אחת מישראל. משחקים, פאזלים, כל מיני מכוניות. יש גם חרבות ביניהם. אספנו את כל זה, ועכשיו אנחנו נוביל את זה לילדים שבאיטי. הרבה גם בובות פרוותיות. למה דווקא בובות פרוותיות? כי אין להם מגורים, אז לפחות משהו, כמו חבר ידיד קטן, שיעזור להם במצוקה וישמח אותם. הם סגורים, הרבה בובות. כן, פולה, תלמידה בת 10 ממעלות בגליל, הרגישה שהיא רוצה לעזור לילדי האיטי, וחשבה, מה אני יכולה לתרום? כל אחד הרי חושב את זה. אבל הנה, היא מצאה תשובה, צעצועים. הביאו להם הרבה מזון, ציוד רפואי והכל, אבל כמובן שצעצועים הם יותר מסמכים והם יותר יעזרו להם להירגע ולשמוח. כן, התחילה לאסוף צעצועים, בובות, משחקים מילדי בית הספר שלה, אבל מהר מאוד הצטרפו בתי ספר מכל רחבי הארץ. פולה אספה כמות גדולה מאוד של משחקים, השבוע יגיע להאיטי משלוח, שיכיל גם תרופות וציוד רפואי, אבל גם הפתעות משמחות מילדי ישראל. הם ישמחו, ויראו שמישהו ידאג להם, ושידעו גם שאנחנו עוד אוספים בשבילהם ונביא להם עוד. כל הכבוד.